היום את עזרא ואת חנה. איזה כיף להסתובב בגינה תלויה כזאת ופורחת עם הקיר הירוק שצפוי פה לרדת ולחסות את הכל. פשוט חוויה אורבנית פה בלב העיר. הכל מכוסה בצמחייה. כיף לנו פה. ירוק לנו פה ושמח לנו פה על הלב. כיף להגיע למקומות כאלה ולראות איך הכל פורח. יפה יפה.